קהל נכבד, ערב טוב ויום העצמאות שמח. אנו מקדמים בברכה את ראש עיריית פתח תקווה, מר רמי גרינברג, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, מר יעקב חגואל, ראשת המחלקה לעידוד עלייה, הגברת מרינה רוזנברג קוריטני, מנכ"ל ההסתדרות הציונית העולמית, מר יעקב ארוני, מנכ"ל החברה הלאומית לעידוד עלייה, אופק ישראלי, מר שמעון כהן, תת-אלוף במילואים בצה"ל, הגברת אורלי שטרן, נשיא הפדרציה הציונית באנגליה, מר פול צ'רני, נשיא הפדרציה בקק"ל בצרפת, דוקטור רוברט צבילי, נשיא הפדרציה הספרדית בצרפת, מר אנדרי דרי, מנהל רשות העירונית לעלייה והקליטה בעיריית ירושלים, מר פיני גלינקביץ', נציג הנהלה הציונית בריטניה, יצחק זוננשיין, נציג הנהלה הציונית לשעבר בארגנטינה, מר שרגה וילק, נציג הנהלה הציונית לשעבר בצרפת, מר משה כהן. מכובדיי כולם, ערב טוב וחג עצמאות שמח. בשם ההסתדרות הציונית העולמית, המחלקה לעידוד עלייה, בשותפים שלנו לערב זה, אני מתרגשת לפתוח את חגיגת יום העצמאות ה-73 של מדינת ישראל. Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening. On behalf of the World Zionist Organization, the Department for the Promotion of Aliyah, and our partners, welcome to Israel's 73rd Yom HaAtzmaut celebration. We will start the show in a few minutes. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue au 73e anniversaire de l'État d'Israël, organisé par le département de la promotion de l'Aliyah et de l'Organisation sioniste mondiale. Je suis Simon Bretholz, je suis l'ancien président de la Fédération sioniste de Belgique. J'ai fait mon Aliyah avec ma famille en novembre 2016 et nous sommes très heureux d'avoir accompli notre idéal sioniste. Nous vivons à Kfar Saba, ma fille est officier dans une unité combattante mixte de Tsahal et mon fils va remplir son devoir militaire dans une unité combattante en août prochain. Être avec vous ici ce soir pour fêter le 73e anniversaire de notre mère à tous est tout simplement merveilleux pour moi. We are honored to be here tonight at the Petach Tikva's Performing Arts Center, broadcasting live to the UK, Ireland, and France. We are grateful to the mayor of the city, Mr. Rami Greenberg, for hosting this event in Petach Tikva. Please welcome the mayor of Petach Tikva, Mr. Rami Greenberg. ערב טוב מכובדיי, ידידי יעקב חגואל, יושב ראש ההסתדרות הציונית וכל הצוות הנפלא של ההסתדרות הציונית שעושים רבות ונצורות למען כל יהודי העולם ובקשר הדוק גם אצלנו פה עם העיר פתח תקווה ששמחה תמיד להיות חלק מעידוד העלייה והקשר עם תפוצות של כל היהודים בכל העולם. ערב טוב ליושבים באולם וחוגגים איתנו את ראשית סיום הקורונה בישראל וערב טוב גם לצופים שלנו בארץ ובחול. חג עצמאות שמח. מדינת ישראל חוגגת היום 73 שנות עצמאות. 73 שנים של מאבק בלתי פוסק על תקומה וחיים. 73 שנים של יצירה, בנייה והתחדשות. 73 שנים של חדשנות, חינוך מתקדם, יזמות וקדמה טכנולוגית. ובעיקר 73 שנים של עצמאות וביטחון. הערב החגיגי והשמח הזה קשור בקשר בל ינותק מהיום שהסתיים לו אמש. יום הזיכרון לחיילי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. יום המסמל עבור מדינת ישראל את קשר הדם של כולנו לארץ הזאת. עין אחד
מזילה דמעות עצב על חיים הצעירים שנגדעו, ומעין השנייה נושרת דמעת גיל על נס התקומה. יקירנו הנופלים הם שאפשרו את נס הקוממיות. בזכותם אנחנו כאן חוגגים יום העצמאות ה-73 של מדינת ישראל. מדינת ישראל הגיעה בשנים האחרונות להישגים יוצאי דופן בתחומי הטכנולוגיה, המדע, הרפואה, התעשייה ובתחומים רבים נוספים. החינוך בארץ לטכנולוגיה, חדשנות וקדמה, הרעיונות היצירתיים והחשיבה המקורית הפכו את ישראל למעצמת הייטק ואת פתח תקווה למקום המשכן המועדף על חברות ישראליות והחברות הבינלאומיות מהמובילות בעולם. מדינת ישראל היא בגדר פלא, ואתם מוזמנים להיות חלק מהפלא, חלק מהנס המתרחש כאן מדי יום ביומו. בואו וחזרו הביתה, בואו והתיישבו בפתח תקווה, המטרופולין שהופך למשמעותי ביותר במדינת ישראל. פתח תקווה, השוכנת במרכז הארץ ומהווה אבן שואבת לחינוך איכותי, לחיי תרבות וקהילה, לתעסוקה בתחומי הטכנולוגיה, הרפואה והמדע, עיר בה נהנים מאיכות חיים. כאן זה בית, כאן זה לב. שלום פרום פתח תקווה, תודה להסתדרות הציונית העולמית על האירוע החגיגי והמושקע וסיוע ליהודים בתפוצות. חג עצמאות שמח, עם ישראל. גברת מרינה רוזנברג קוריטני, ראש המחלקה לעידוד עלייה בהסתדרות הציונית העולמית. ראשי הפדרציות הציוניות, חברים יקרים, חג עצמאות שמח, כאן, מירושלים, עיר הקודש. הערב הזה כולנו עם אחד. אנחנו רואים איזו מדינה נפלאה יש לנו. בת 73, אבל מתקדמת, ואנחנו גאים בה מאוד. אנחנו שמחים שהיא קיימת, ואנחנו נמשיך להצעיד את המדינה הזאת למקומות טובים יותר. ואין ספק שאנחנו בתנועה הציונית נשמח שכולכם תבואו לכאן, לישראל, לבקר ולעלות. בואו כולם אלינו בשנה הבאה בירושלים, יום עצמאות שמח. I'd like to introduce and also to thank for this huge initiative the head of the Department for the Promotion of Aliyah at the World Zionist Organization. La chef du département de promotion de l'Aliyah de l'Organisation sioniste mondiale, Madame Marina Rosenberg-Koritny. Shalom. Colleagues and friends, I am Marina Rosenberg-Koritny. I am the head of the Department for the Promotion of Aliyah in the World Zionist Organization. For me, this is a very special opportunity, a very exciting opportunity to greet you. Happy Independence Day! Yom Atzmaut Sameach! On this day, Gimel B'Chodesh Iyar, Tavshin Pe Aleph, April 15, the year 2021, the State of Israel is celebrating 73 years of independence. We are here in Jerusalem. We are confident in your support. We are here in Israel, confident in your love. You already know, to me, you are Israelis, who at the moment simply have a different address. And we are here in Israel waiting for you. And we are here from independent Israel, the capital of the Jewish people, from a strong, liberal, and progressive Israel, we reach out to you. We send you a big hug, a hug of partnership, a hug of love. You and us, Am Israel, we are one big family. The State of Israel was a dream for millions of Jews, a dream
of 2,000 years, the dream has become a reality. Israel is our home. Israel Beitenu, the home of the Jewish people. The last year has been a difficult year, a year of a dangerous illness, COVID-19, Corona. Because of the disease, we had to meet only through their screen. But we are fighting the disease. We will defeat the disease. Am Israel Chai. The state of Israel is strong. The state of Israel is independent and open. It's like a well of fresh water for all the Jews in the world. The state of Israel is independent and strong. It is a fortress for all the Jews in the world. The state of Israel is independent and successful. It is an inspiration to all the Jews in the world. We are confident in your support, and we send you support, send you encouragement and reinforcement. And I, Marina, I send you to the 73rd Independence Day of the State of Israel. I send you from the bottom of my heart great blessing and love. I send you a big hug, a hug of love, a hug of hope, a hug of friendship and partnership, a family hug. Happy Independence Day. Hope to see you all soon, very soon. Yom Atzmaut Sameach. Dear friends, as we stand here today ready to celebrate Israel's 73rd birthday, we take a moment to reflect on the past and contemplate the future. I'm pleased to invite you as chairman to join us on this day of festivity, as together we take pride in Israel's achievements and prepare to build a better tomorrow for Israel and the Jewish people around the world. The year ahead will present us with many challenges, but change can also present opportunities for new and better prospects that should be seized. With this in mind, Israel strives to become a significant contributor to the development of a region and to the world at large. So together, on this auspicious day of Yom HaAtzmaut, my message goes out to each and every one of you. Be proud of our heritage. Continue to stand united in a spirit of solidarity and partnership, and continue to support Israel and build a better future for the country. And together, we will enjoy all of its benefits. Thank you, and Yom HaAtzmaut Sameach. Shalom. Au nom de la Fédération Séfarade de France, je souhaite un Hag Atzmaut Sameach à tout l'État d'Israël. En 73 ans, ce petit pays à l'environnement hostile a réussi à devenir une nation puissante qui fait la fierté de tout le peuple juif. Je souhaite que, dans les années qui viennent, cet État cher à notre cœur continue à se développer et à rester la lumière des nations pour le bonheur de ses habitants dans l'unité et dans la fraternité. Hag Sameach lekulam. Chers amis, le passage de Yom HaZikaron à Yom HaAtzmaut est un moment symbolique et difficile, particulièrement cette année marquée par le Covid. Nous, Juifs de Galout, nous allons fêter Yom HaAtzmaut en Zoom. En Israël, les restrictions sont levées et cette année, Yom HaAtzmaut aura son visage traditionnel. Chaque année, nous nous félicitons des réalisations et des avancées de l'État d'Israël. La gestion du Covid en Israël a braqué les projecteurs médiatiques sur l'État d'Israël et le rêve de Herzl est devenu une réalité aux yeux du monde. Nous, avec vous, ce soir, nous vivrons en unisson avec nos frères du Gouche Dan, de Galilée, du
du Negev et de Judée-Samarie. Yom Ha'atzmaut Sameach. Dear friends, as we stand here today ready to celebrate Israel's 73rd birthday. Ladies and gentlemen, without further ado, get ready and let the show begin. Que la fête commence. Chag Atzmaut Sameach.
Gracias.
welcome to our party, to our celebration. Bonsoir, bienvenue à la fête de Yom HaAtzmaut. Yes, you are far from us so much, but our hearts are always together. We are bridge to you, to Israel. Nice to meet you. I'm Sharon Chaziz. Je m'appelle Sharon Chaziz. And you are more than welcome to sing, dance, and to have fun with us in an evening that is all Israeli music with a very, very special guests. So let's start. Shemesh, shemesh, rad alay. Ruach, ruach ka. Mi cholem, cholem alay. Baby.
I'm happy to invite to the stage a singer that I adored all my life. Our country, you know, is getting old, is growing up, but this woman is not. So say welcome to Sherry! חג שמח!
מרגישים טוב? כן, לא שמעתי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. I have the honor and the pleasure of performing a song written for me by the poet and the songwriter Ehud Manor. A passage from his song I don't have another country. אין לי ארץ אחרת. Was recited by a member of the US Congress earlier this year. So Ehud wrote this optimistic song for me. Forever following the sun. Leolam beikvot Hashemesh. Yom chamim, yom ksamim. יום תמים הלכנו עם השמש בארון יום זהוב לילה טוב היה לנו
Eshet Yomi Roshemet Velibi. Belish
very much, Sherry. Hello again. I'm so happy to be here. I want to introduce you, my friend, my dream team of musicians. So, on the guitar, Omer Idan. Drums and percussions, Asaf Dagan. Keyboard, beautiful, beautiful, amazing singing, and music, director Idan David. אתמול בצהריים שכבתי במיטה צלחת מעופפת במרפסת נחתה מתוכה יצא יצור חמוד עם שני זוגות עיניים ואוזניים שתי דקות לפני ההתפתחות להתמקד
Good evening, everybody. So happy to be here. Yotze mize kaeh, aval mitgage. הלב אולי בוהה דרך הצבע ההגה בין ידיי שכב והוא נוסע בלעדיי אני גמרתי לדבר על מה ומי לא נשאר לי שום דבר חוץ מעצמי על השולחן את מגישה עוד מתוקים הניגונים של הילדות כבר רחוקים גם הגיטרה מתביישת לדבר לא נשאר לי אף אחד שיספר יוצא מזה לאט, יוצא בטוח עדתי לא מעט, הכל פתוח יוצא מזה כעת, אבל מתגעגע הלב אולי בועד, כי הוא תמיד יודע
שתביני, שתסכימי, שתתני לי עוד אהבה. כל היום הראש חושב עליי, מנסה למצוא חן בעיניי. מתוקה, אל תוותרי עלינו, אל תשתיקי את אהבתך. Welcome a person who made Aliyah as a child and now is a big time musician and performer. Please welcome Alon Gutman. You know this song? Help me out. Habani biyobebe Lerotim u lerotim
By now, everybody should know the lyrics. Let's sing along together. Help me out here. Right? You ready? You ready? I know you guys are ready. Let's do it. Habani bi o boy be. Habani bi o boy be mo mataba. Habani bi o boy be. Habani bi o boy be mo mataba. Habani bi o boy be. Habani bi o boy be mo mataba. Habani bi o boy be. Habani bi o boy be mo mataba. Habani bi o boy be. Habani bi o boy be mo mataba. Thank you. Israel is home for all the Jews around the world. We're all one big family, and as such, we really should celebrate our Independence Day together here in Israel. Zionism is a never-ending story, and therefore, Israel welcomes you. We'll be right back.
Evet la khani shiga
Thank you. Oh,
Wow, I'm excited to welcome on stage one of the greatest vocalists in Israel. His songs became part of our life. Please welcome with a lot of warmth and love, Shimi Tavori. ערב טוב לכולם, מה שלומכם? חג שמח. אתה יכול להרים קצת את הווליום של המוניטור שלי? אתם יודעים ששימי, אני חייבת לספר עליו משהו קטן. הוא לא בא ל... הוא ישר בא לשיר, והקול שלו לא משתנה, טפו טפו טפו, חמסה חמסה. וזהו, יש לי צמרמורות וכבוד דרך גדול. דרך אגב, לא תמיד אני... לפעמים אני מספר על הגירושים שלי. באמת? בוא נשמע על הגירושים. כמה מזונות אני משלם. את לא... תבואי להופעת... העיקר שעכשיו ראיתי אותך מאחורי הקלעים, ואתה מאוהב, ואתם אוהבים, ואתם נותנים תקווה טובה לכולם. קודם כל, אין אהבה כמו שאני אוהב את אשתי יהודית. יהודית. שהיא נמצאת איתנו פה, יהודית. הנה היא כבר בקהל. היא כבר בקהל. אז הנה אהובתי שם יושבת. ואנחנו עושים איזה שיר יחד. יאללה, בוא, בלי חזרה, ככה. טוב, את השיר שאנחנו נבצע זה יהיה עוד סיפור אחד של אהבה, שכתב לי את השיר הזה ב-1978, עוז חיטמן, זכרונו לברכה. ובואי נעשה את זה, בבקשה. סוגרים את האורות עוד סיפור אחד של אהבה שיוצא מבין השורות עוד לחישה אחת קטנה לפני שהולכים אל הבתים שהצטמבו
רבתי וכולם איתי עמד בוכה מזילה דמעה כי זה הזמן ללכת לכל האהבות יש סוף להתחלה נפרדים רק במבט בלי לומר המילה עוד הפעם כולם איתי מזילה דמעה כי זה הזמן ללכת לכל Thank you very much. תודה רבה לכם. קודם כל אני שמח להופיע. זה יום העצמאות שלנו. 73. ואני מבין שזה שידור לאירופה. אז אני אשאיר לכם קצת בצרפתית. שמעתי שגם הצרפתים היהודים רואים אותנו בתפוצות. זה כיף. אני אתחיל עם שיר שנקרא בעברית. אתמול היית שונה. הבטחנו זה לזו ברגע של חופשה. ובצרפתית אני אחבר לכם בית בזמור שבצרפתית זה נקרא למות בתוכך חזרת אתמול בערב והיית שונה המבט היה מושפע לו המגע היה כמו זר ובלילה מתעריקה הבטחנו ברגע של חולשה שאם זה ייגמר נגמור את זה יפה ואת יודעת כי אתמול בערב היית שונה כן זה לעזור ברגע של חולשה שאם זה ייגמר נגמור את זה יפה
אני יודע ואת יודעת כי אתמול היית שונה de monte o mon corps vient s'en noyer ton mystère et mon secret et ton rivage et mon éternité s'il faut mourir un jour je vais mourir en toi au chant de ton Pour mieux revivre toi, réinventer l'amour. S'il faut mourir, je vais mourir sans foi. Mourir d'amour, mourir à chaque fois, à chaque corps à corps, à chaque cri de joie. S'il faut mourir un jour, je vais mourir en toi. Chaque fois S'il faut mourir un jour Je vais mourir en toi Au chaud de ton amour À l'ombre de tes bras Ami Yodéa Ve'at Yodat Kulam iti Ki etmol Ba'el ואת יודעת כי אתמול היית שונה תודה רבה. Merci beaucoup, thank you very much. ואני אחזור לאחד השירים היפים שלי, שאתם בטח מכירים. שרתי אותו ב-1978 וזכיתי במקום השני, פסטיבל המזרחי. זה כינור דוד ביד דוד המלך. בואו נעשה קצת שמח. כינור דוד, בבקשה. לפני שנים רבות שמעו בארץ ישראל קולות ניגון שירם ומזמורים מצליל קול מיוחד ובנעימה טובה כשירות ציפור זמיר במעלים מצליל קול מיוחד ובנעימה טובה שיר ציפור זמיר במעלים כולם איתי ביחד זה כינור דוד ביד דוד המלך הפור את המיתריו כתוב לי פה ביין לטרף מלווהו את שיריו כולם זה כינור דוד ביד דוד המלך הפור את המיתריו כתוב לי פה ביין לטרף מלווהו את שיריו שערי ירושלים מצווה נפעמת בחלון מיכל הביט במשעול ובעיני האור רוקד דוד ובידו כינור הביט במשעול ובעיני האור רוקד דוד ובידו
ידו כימון וכולם איתי זה כימון דוד ביד דוד המלך הפורק תמיד הרב כולם כתוב לי בו ביין הלט ערב מלווה ואת שיריו זה כימון דוד ביד דוד המלך הפורק תמיד הרב כתוב לי בו יש שיר שאני יכול לברך את כל עם ישראל, את כל היהודים שנמצאים בחול, בתפוצות, כמו שאמרנו, את חיילי צהל אני רוצה לברך, שיר שזכיתי ב-1980 בפסטיבל חסידי, זכיתי במקום השני גם כן, והשיר הזה נקרא ברכינו השם אלוקינו, שיברך אתכם, שיברך את עם ישראל. גם את השיר הזה דרך אגב אני הקלטתי בצרפתית, אז אני אשאיר לכם בית אחד בצרפתית ואת השאר בעברית. אפשר להצטרף אליי. ברכינו השם אלוקינו בכל בכל מעשה ידינו בכל בכל מעשה ידינו ברכינו השם אלוקינו וברך ברך את שנתנו וברך ברך את שנתנו כולם אתם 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 תלו מטר על פני האדמה אתם תעלו מטר על פני האדמה אתם, אתם, אתם אתם תעלו מטר על פני האדמה אתם, אתם, אתם אתם תעלו מטר על פני האדמה
soir bénis nos enfants. Aimons-les ici. Todamo, on s'allume là. Todamo, on s'allume là. Dom, la joie de l'équerre, la joie de vivre là. La, sous la terre. Plus jamais dans le cœur. Don, la joie dans le cœur. La joie de vivre là. La, sous la terre. Plus jamais dans le cœur. Wow. Before I invite Tararam back to stage, I would like to sing for you my last song for tonight. It's an original song from my third album, Panasim, meaning flashlights. הפנסים שלך שורפים אותי, הדיכאון הזה שלך ולא שלי. אני הולכת ולא בשביל לחזור. עכשיו תקשיב, אתה פספסת משהו איכותי, כמו שוקולד או סרט. Yeah.
שתדבר על השטיח החדש של אחותך הפרצוף הכי חמוד בצד הטוב של תל אביב אתה מוכר את עצמך לחיוכים לחיוכים To see you soon and celebrate together in Israel, I hope. I would like to thank a close friend of mine, Yitzhak Sonnenschein, who I have known for many, many years. He's in charge in the United Kingdom and of this amazing, amazing party of ours. So, thank you, Sonnenschein. Thank you. And thank you all very much for being with us in this special evening. Okay, so bye-bye and thank you. And welcome, Tararam!